שלום לכל חברי תנועת אם תרצו, מה שלומכם? מה נשמע? יום שישי שמח. יש פה אנשים שבקשים להיכנס, רוצים להיכנס מפנים במשטר השבועים. נחכה כמה שניות כדי שהחבר'ה פה יעלו והצטרפו אלינו. הנה, אני רואה כבר שמצטרפים אלינו. טוב. חברים, אנחנו נמצאים פה בקבר שמואל הנביא. שבוע שעבר התבצע פה לינץ' ביהודי, והיום הגיעו לפה באמת חבורה של יהודים, אתם רואים פה, כדי באמת לחזק פה את המקום. אנחנו רואים פה מהצד השני, כולכם יודעים, את ארגון EAPPI, שהמשטרה, אתם רואים שם ברקע את גיא הירשפלד ואת החברים האנרכיסטים שלו. הארגון הזה, EAPPI, נכנסו לפה על אשרת תייר. בכל רגע שוטר, כל שוטר יכול לבוא ולעצור אותם. אין להם אישור להיכנס לפה, למדינה הזאת, למדינת ישראל. אין להם אישור לעסוק בשום דבר שפוליטי, בשום דבר פוליטי. אתם רואים שם את הארגון, תשתפו בבקשה את הלייב הזה. אני עוד מעט אנסה לדבר עם אחד מהשוטרים, הם חייבים לעצור את האנרכיסטים האלה שהגיעו מחול, ובאמת מגיעים להציס פה את השטח, תסתכלו. הם נמצאים שם עם הערבים, מהכפר, החבר'ה הגיעו לשם. הוא עיתונאי, מה זה לא נכנס? מה זה לא נכנס? רואים פה את חבר'ה יהודים שהגיעו לפה עם הדגלים והקבר. תסתכלו פה. טוב, לכל החבר'ה החדשים שהצטרפו אלינו, אנחנו פה בקבר שמואל הנביא. תסתכלו. הגענו לפה כי שבוע שעבר ביום שישי בצע פה לינץ'. הגענו לחזק את המקום הזה. אנחנו רואים פה עכשיו את החבר'ה הערבים יוצאים מהתפילה. אני לא יודע מה הקשר שלהם לשמואל הנביא, כן? שמואל הנביא יהודי. ואין לי מושג איך הם מתפללים פה, למה יש פה מסגד, זה מקום יהודי. אבל זה מה שקורה, אתם רואים פה, יש פה הרבה... למה רק לערבים מסכימים להיכנס? וגם, כן, רק לערבים כרגע מסכימים להיכנס לפה. אנחנו רואים אותם עכשיו יוצאים מהתפילה. ואת ארגון EAPPI מהצד השני. הארגון שבאמת הוא מציס את השטח, אנחנו רואים פה את היהודים מהצד השני עם דגלי ישראל, והנה כל החבר'ה שבאמת חלקם גם התפרעו פה שבוע שעבר. והארגון הכי... על הגדר, על רואים פה קריאות של יהודים פה בקבר שמואל הנביא. אין שום קשר בין המוסלמים לבין שמואל הנביא. טוב, זה הכניסה לכפר נבי סמואל, ממש פה. רואים פה את הכניסה, אתם רואים פה, אני מנסה להראות לכם את כל, את כל אזור הקבר. תשתפו בבקשה את הלייב הזה כמה שיותר, שכמה שיותר חבר'ה באמת יצפו בלייב שלנו. החבר'ה החדשים שנכנסו, אנחנו פה בשמואל הנביא, איפה שבוע שעבר היה פה לינץ'. אתם רואים שהמשטרה ממש התמקמה כמו שצריך, לא נותנת לנו לעבור. ושם ברקע אתם חייבים להבין את הארגון הזה, ארגון, הנה בבקשה, זה האנרכיסט הגדול מכולם, גיא הירשפלד, שקורא ללוחמים ולוחמות פושעי מלחמה וקלגסים, שקורא להם סייעני טרור למשטרה ולצבא, שקורא לנו זבל יהודי, כן, שם ברקע, אתמול בתל אביב גם, הם קראו, נכון, דוחף חיילים, אתמול הם קראו כוכבי תיזהר, אנחנו נתבע אותך בהאג, החבר'ה האלה, ואתם רואים פה את ארגון... ואת החבר'ה שם עם הווסטים, ארגון EAPPI, שנכנס פה למדינת ישראל באשרת תייר, ואסור להם לעסוק בשום פעילות פוליטית. אלה שבאמת, ככל הנראה, אני לא יודע, אולי מממנים פה את כל ההפגנה ואת כל ההתססה הזאת. אלה החבר'ה האלה שלא נמצאים, הם לא ישראלים, אין להם פה אשרה בכלל להיכנס ולעשות את מה שהם עושים. שמו אותם שם מאחורי גדרות.
כל שוטר יכול לבוא ולעצור אותם ברגע ובאמת להעיף אותם מהמדינה. רואים פה את הצד השני, חבר'ה יהודים שבאו באמת להרים דגל ישראל, כל הכבוד להם. אבל זה הבעיה הכי גדולה שלנו. הבעיה היא שבאמת ממשלות זרות וארגונים זרים וישויות שממומנות על ידי ממשלות זרות באמת מגיעים לפה ובאמת מציסים את השטח, מתערבים פה במה שקורה במדינה שלנו. והנה אנחנו רואים אותם פה כבר יוצאים מהתפילה, הם יכולו להתפלל אולי ליד הכפר שלהם. הם הגיעו לפה באמת כדי ל... רואים פה הרבה... זה החבר'ה האלה, אתם רואים איך הם מצלמים פה את, את מה שקורה, מה מעבירים למדינות באירופה, את מה שקורה פה, ובאמת פוגעים במדינה דרך ארגון BDS, דרך ארגונים שונים. אתם רואים פה את כל גם החבר'ה האלה שהגיעו, אני לא יודע אם פה הם מהכפר או לא מהכפר, אנחנו מקווים שלא תהיה פה הסלמה נוספת. זה החבר'ה האלה הגיעו. למי שלא... עצרו פה איזה בחור יהודי, אני לא יודע למה. כל ה... באמת ה... אתם רואים את כל הצלמים פה? באמת רודפים אחרי ה... המשטרה, אנחנו מקווים פה שלא יהיה פה... שלא יהיה פה באמת הסלמה נוספת. מי שלא הבין, אנחנו נמצאים פה בקבר שמואל הנביא ממש מאחוריי. אני לא יודע מה יש באמת לחבר'ה, לערבים, למוסלמים, קבר שמואל הנביא שהיה יהודי. שבוע שעבר התבצע פה לינץ' לכל החבר'ה באמת שהצטרפו רק אלינו. התבצע פה לינץ' ממש איפה שאני עומד עכשיו. ככל הנראה כוחות הביטחון התארגנו כמו שצריך כדי שזה לא יקרה יותר. יש פה חבורה של יהודים שאני אראה לכם פה באמת את ה... שהגיעו לפה באמת להרים דגל ישראל. ומהצד השני אנחנו רואים את כל הערבים באו ומפגינים פה, ואת הארגונים האלה באמת, תסתכלו אותה. What you doing here? Hey, hey, EAPPI! Go away! תסתכלו פה, אתה באמת, היא לא מסתכלת, היא יודעת שהיא עושה משהו שאסור. היא עוברת עכשיו על החוק, החבר'ה האלה עוברים על החוק. המשטרה יכולה לעצור אותם בכל רגע נתון ולהעיף אותם מהארץ. אין להם פה, הם באשרת תייר ואסור להם להיות פה. אנחנו רואים פה שיירה של רכבים שיוצאים מתוך הכפר נבי סמואל מדוגלי ישראל. אתם לא צריכים להיות פה! מה אתה לא מבין? מה אתה לא מבין? תעוף מכאן, מי אתה? מי אתה בכלל? זה המדינה שלך! זה המדינה שלנו! לך קיבילימאן! לך לקיבילימאן! לך קיבילימאן! מי אתה בכלל? מי אתה? מחבל פוטנציאלי! מי אתה? אני מצביע שזו! אבו חומוס לסוריה! אבו חומוס לסוריה! אבו חומוס לסוריה! אנחנו נצא קצת מהבלגן פה ושם בפנים, ואני אראה לכם באמת מהצד הזה מה קורה. אנחנו מקווים שלא יהיה פה יותר מדי בלגן וזה, אבל אתם רואים פה מהצד השני את הערבים. החבר'ה החדשים שהצטרפו, אנחנו עכשיו פה בשמואל הנביא, בקבר. שמואל הנביא יהודי, אין לי מושג מה החבר'ה הערבים אמורים לעשות, מה הם עושים פה.
כוחות הביטחון, הנה. לאו אחלה. ואתם רואים פה, בבקשה, תפיצו כמה שיותר את החבר'ה פה של EAPPI שאסור להם להיות פה. אין להם אישור, הם נכנסו כאשרת תייר והם עוברים על החוק בכל רגע נתון שהם נמצאים פה ועוסקים בפעילות פוליטית. הם המציסים הכי גדולים של כל האירוע הזה. פה גם העיתונות הזרה. טוב, לפחות כרגע אנחנו רואים שהם לא מרימים את דגלי אש"ף ודגל הטרור, שזה גם התחלה טובה. מי שלא יודע, אנחנו נמצאים פה בקבר שמואל הנביא, ומי שהצטרף אלינו רק עכשיו, אנחנו רואים פה שיש חבר'ה יהודים שהגיעו להניף את דגל ישראל בגאון, לאחר ששבוע שעבר התבצע פה, ממש פה, לינץ' ביהודי. ומהצד השני רואים פה את החבר'ה הערבים שמפגינים. יש פה את אבו חומוס, יש פה את גיא הירשפלד, יש פה את החבר'ה של EAPPI. תישארו איתנו ובבקשה כמה שיותר תשתפו את הלייב הזה. טוב, אנחנו ממשיכים לעדכן אתכם, למרות שעכשיו אני רואה שהמשטרה באמת, לא כמו שבוע שעבר, באמת היא משתלטת פה על כל מה שקורה. יש הפרדה ברורה בין היהודים לערבים. ממש פה, במקום הזה, שבוע שעבר, הלינץ' קרה פה, בקבר פה. היום אנחנו רואים פה את המשטרה ממש עם גדרות, עם הגב, שהגיעו לפה ממש כדי שהדברים לא יחזרו על עצמם. אבי, אמא שלך הלכה עם היטלר, את הולכת עם ערבי? לאט לאט. היה פה מדר, משפחה של גבדים. אמא שלך הייתה עם היטלר, את הולכת עם ערבים? היינו רוצים מאוד להתקרב אליהם ולשאול באמת את החבר'ה הישראלים שנמצאים שם, היהודים, מה הם עושים באמת, נמצא... מה הם עושים שם במקום הזה? יש פה כמה אנרכיסטים, כמה יהודים באמת שהגיעו. כמו אתם רואים פה את ה... זאת עם הכובע, שהיא באמת כנראה פעילת שמאל קיצוני. אני עדיין לא יודע איך קוראים לה, מי זאת. אבל תשתפו שכמה שיותר מהשכנים שלה יבינו מה היא עושה פה. טוב, אני רואה פה שבאמת המשטרה מפרידה כמו שצריך את ה... באמת מפרידה אותם ושמה אותם מאחורי גדר. גם פה החבר'ה היהודים נמצאים מאחורי גדרות. יש פה מג"בניקים ומשטרה. וכרגע באמת הדברים לא יוצאים מכלל שליטה, ואנחנו מקווים גם שזה יישאר ככה בעזרת השם. מוכרים אחרים תמצאו? יא. תודה רבה. טוב, אז אני אגיד לכם שאני פה כרגע באמת במקום הזה, בקבר שמואל הנביא, איפה שהיה פה שבוע שעבר את הלינץ'. אני מקווה שבאמת המקום הזה, המקום ימשיך להיות בלי בלגן, ובאמת המשטרה וכוחות הביטחון ימשיכו להשתלט על מה שקורה פה. אני עדיין פה, אני אהיה פה, אם באמת אנחנו נצטרך לעדכן אתכם שוב,
אנחנו נעלה שוב ונעדכן אתכם. כאן בקבר שמואל הנביא באנו לחזק את המקום עצמו. שמואל הנביא היה יהודי, אני מושג מה קשור לערבים, ובעזרת השם אנחנו מקווים שזה יישאר כמו שצריך וזה לא יתפתח למקומות אחרים. תסתכלו כמה דגלי ישראל, איזה יופי. תסתכלו איזה יופי, כמה דגלי ישראל. טוב, אז אנחנו נעדכן אתכם. שיהיה שבת שלום לכולם. Thank you.